אנחנו רוצים לעבור עכשיו ליערה זרד, זמן כנסת. יערה? יונתן, אנחנו כאן בסוכה, תודה רבה לך. תודה, יונתן אוחיון. כן, חברים, אז אנחנו כזמן כנסת, כאן בסוכה של ערוץ 20. הנה, גם דאגו לי לצד שני למגן דוד היום. פתיח, אודי טנק כבר איתנו פה, מתחילים. טוב, אז יש לנו המון נושאים לדבר עליהם היום. אודי טנא, שלום. אהלן. אנחנו נדבר היום גם על קמפיין הלך שאנחנו רואים ברשתות החברתיות. Mm-hmm. אנחנו נדבר כמובן על מה שקורה עם המשטרה. יהיה פה נציג מדוברות המשטרה. נדבר גם על תיק המניות של נתניהו, שככל הנראה, ככה לפי הדיווח, הולך לסגירה, אבל זה נעשה ככה בשקט בשקט שלא יספרו לנו. גם תגובה של הנציב רוזן על פנייה של התנועה למשילות ודמוקרטיה, דברים מאוד מעניינים שנאמרים שם. אני רוצה לפתוח איתך. מה שלומך קודם כל? מועדים לשמחה. מצוין, מועדים לשמחה. איך הסוכה של הסביב? מהממת, גם נמצאים גם מתח פה בערוץ וגם בתוך הסוכה, שני ציפורים במכה אחת. כן, וגם באוויר הפתוח זה בכלל. תמיד טוב. נכון. אני רוצה לפתוח בדברים של מפלגת מרץ, פוסט שלהם, כמובן שמי שמופיע גם על הפוסט הזה זה חבר הכנסת ניצן הורוביץ וגם תמר זנדברג וכולי, והם קוראים בעצם הם שואלים, מתי אפשר לא לציית בעצם לחוק, תכף נראה את הדברים על המסך גם, מתי אפשר לא לציית לחוק? טוב, זה תלוי כנראה שאלה אם אתה שייך למחנה השמאל או למחנה הימין באיזשהו מקום. אותנו, מה שאנחנו יודעים ואותנו חינכו, שהחוק הוא שווה לכולם ולא משנה מה קורה. גבולות הציוד בשעת חירום. שים לב. גבולות הציוד בשעת חירום. טוב, זה נשמע כמו מה עושים כשהחוק אינו חוקי? כן, זה נשמע כמו תקנות של צה"ל באיזשהו מקום. אודי, אנחנו בתקופת מגפה. מגפה קטלנית. מלחמה. מלחמה, ואנשים צריכים להבין את זה. אם במרץ וליברמן וכל האחרים לא מבינים את הדבר הזה, אז מישהו צריך להתעורר. האנשים אולי כנראה, אנחנו נמצאים פה בשביל, אם נצליח דרך השיח והדברים שאני אדבר כאן, בשביל שאנשים יבואו ויבינו את המשמעות שהם נמצאים, שאנחנו נמצאים פה במלחמה, ועוד מישהו יקפיד על ההנחיות, דיינו. בטח נבחרי ציבור, ועל אחת כמה וכמה, אפילו אנשי ציבור בכירים, צריכים להבין את זה. הבעיה שאנחנו נמצאים פה במלחמה, ברגע שאתה נמצא במלחמה, את יודעת, באיזשהו מקום, בצוק איתן, הרבה יותר קל להבין את זה, שכולנו, יש אויב מוחשי, כן. שהוא חמאס, אם נופלים עליך טילים, אז כולם בסדר. אז כאן הנגיף, המלחמה היא לכאורה נסתרת. וניתן גם אמירה, שכשהיו כאן מלחמות, גם כשפרץ היה שר ביטחון, לדעתי גם בוגי, אני לא רוצה להגיד סתם, אבל פרץ שהיה פה שר ביטחון בוודאות, הוא עצר מחאות, הוא אמר שהתקהלויות לקיים אותם. זה פשוט, אני יכול להגיד לך משהו. אני ברמה אישית, אני מתפלל כבר 7 חודשים מחוץ לבית כנסת. זאת אומרת, אני הייתי בבידוד עכשיו בכלל בימים האחרונים, אבל אני שואל למה. זאת אומרת, פתאום הקימו פה דת חדשה במדינת ישראל שנקראת דת ההפגנות, דת אנטי-ביבי, לא יודע, כל אחד יסמן את התשובה כנכונה ביותר. ובשביל מה? הרי אף אחד לא אמר, בוא נדבר שנייה אסטרטגיה וקמפיינים. לימין המחאות האלה הן טובות, הן מצוינות לקמפיין, ככל שהשמאל, השמאל הקיצוני, תראה כמה אנחנו מפולגים. הפילוג הזה גורם לנו לאבד את כל האיזונים כרגע, בינינו. תקשיבי, כרגע כן. כל מי שלא מקפיד על ההנחיות, הן מימין והן משמאל, לכלא. תשמעי, הנתונים מאוד מאוד, מאוד מאוד ברורים. אנחנו רואים מה קורה במדינות אחרות בעולם. גובה הכנסות הוא פי 10, אם לא יותר מזה. זאת אומרת, על הפרת בידוד הכי פשוטה שיש, ובכלל, הדברים האלה לא יכולים להיות. זאת אומרת, אנשים צריכים להבין, אולי את יודעת, אולי להבדיל, הזכרנו פה קודם את צוק איתן, יכול להיות שעל כל אדם חזק אלה שנדבק צריך להשמיע פה אזעקה, כמו להבדיל טיל, ואז אנשים אולי יבינו. זאת אומרת, שצריכים להיכנס למקלטים, סלש לשים מסכות. מצטרף אלינו חבר הכנסת שלמה קרעי, ליכוד. שלום אדוני, דוקטור קרעי. שלום, מועדים לשמחה, תענוג להיות בסוכה, בריאיון. מועדים לשמחה. זה משהו ייחודי. טוב, אתה רוצה להתייחס לדברים של מרץ, מפלגת מרץ? אני חושב שזה חלק מהאנרכיה שהם מנסים לחולל כאן,
הבריאות הציבור, סיכון חיי אדם, אפשר לרמוס הכל בדרך להפלת נתניהו. כל המטרה שלהם הרי, גם בהפגנות, הרי על מה הם מדברים? מה הם כותבים כאן אי-ציות בזמן חירום? מה אי-ציות? לא לשים מסכה? לא על זה הם מדברים. הם אומרים אי-ציות, מתי אפשר לעשות אנרכיה ברחוב ולגרום להדבקות בהפגנות כדי להפיל את נתניהו? זה מה שהם רוצים, הרי אין להם שום מטרה אחרת. הם אומרים שאנחנו מתעסקים בהפגנות כל היום, שיפסיקו הם. אנחנו, הממשלה הזאת קמה בשביל להילחם בקורונה, בשביל לנסות לצמצם את ההתקהלויות, לנסות להשתלט על המגפה. תשמע, זה לא נראה ככה. להם... השותפים שלכם ביום שישי רוצו, התחילו את התהליך של... התחילו כבר, התחילו, הקימו את זה, התחילו תהליך של מינוי פרקליט. מיקי חיימוביץ' ואיזר שי, שר בממשלה, הולכים להפגנות. זאת שערוריה בפני עצמה. אני תמיד אומר שיש לנו אופוזיציה בתוך הקואליציה, כחול לבן, תוקעים מקלות בגלגלים של הממשלה הזו, לא מאפשרים לנו להתמודד כמו שצריך. במקום שיתנו לנו, את יודעת מה, יש לי דיל איתם, עם כחול לבן, עם מנדלבליט ועם המפגינים. על כל שבוע שתיתנו לנו שקט של בלי התקהלויות במרחב הציבורי, ניתן לכם שנה של ממשלת נתניהו שתוכלו להפגין נגדה. תנו לנו 4 שבועות, יש לכם, נלך לבחירות, נגמור עם הקורונה, 4 שנים תבואו להפגין. נראה לי שהם לא יקחו את הדיל הזה. הם לא יקחו, כי הם יודעים שבקלפי הם לא יכולים לנצח אותנו. כל מה שהם יכולים לעשות זה רק הפיכה משפטית ורק אנרכיה ותוהו ובוהו במדינה. ואת הדבר הזה, זה חבל מאוד. אז מה, שר איזר שי למשל, שאמר ברעיון בגלץ שהוא הולך להפגין ליד ביתו, הוא לא מפר את ההנחיות, הוא מפגין ליד ביתו, הוא גם מנסה ליצור אנרכיה? העצם ההפגנות, אנחנו, כל מה שאיתרנו זה התקהלויות של עד 20 איש. לא אישרנו אפילו קפסולות במצב החירום המיוחד שקפו עלינו. לא בתי כנסת, לא הלוויות. גם מה שאנחנו רואים שהמשטרה מאשרת קפסולות כאילו, לא אישרנו דבר כזה. מצב החירום המיוחד הזה אומר לא לצאת מהבית רק אם מדובר בצורך חיוני. וגם אם כן יצאת, לא יותר מ-20 איש. כשאנחנו רואים מאות ואלפים שמתקהלים, זה מסוכן, זה מסכן חיי אדם. כולנו באותה סירה, יערה. זה לא שיש פה מישהו שהוא חסין, שהנגיף רואה אותו, אומר, רגע, הקבוצה הזאת, אנשים נחמדים, אני לא מתקרב אליהם. זה לא קורה. הנגיף הזה גורם, יכול לגרום, אם נמשיך בשעננות הזו ובהפרה ובהקלות שכל אחד מנסה לקחת לעצמו, אנחנו נגיע לאסון מאוד משמעות. אז בוא נגיד שאנחנו, אני מצדיקה את הדברים שאתה אומר על נקיטת זהירות יתרה בעניין הזה, אבל בכל זאת, השרה גמליאל, ביום הכיפורים, אנחנו רואים את לכאורה הפרות, ההסברים. אגב, אתה יודע מה, לפני שאתה מתחיל, אני רוצה לשלוח בריאות לשרה גמליאל, עם כל מה שקורה, יש פה איזושהי אמירה שהיא מחייבת, היא חלתה, היא נדבקה בנגיף, ואנחנו שולחים לה בריאות לפני הביקורת, ותהיה ביקורת, קודם כל בריאות לה ולמשפחתה. כמובן, בריאות, רפואה שלמה, לה ולכל מי שחולה בקורונה בתקופה הזו. תראי, יש כאן באמת, זה נראה רע מאוד. למרות שאולי אפשר למצוא צידוק, ואני אומר לך כחבר ועדת חוקה, יש כאן איזשהו צידוק של מעבר ממקום שהיה אחד למשנה, וכשיש לך שתי דירות, ואם זה הסיפור, אז כנראה שחוקית זה מותר, אבל לנו כנבחרי ציבור אסור להשתמש בהקלות, גם אם זה מה שנקרא נבל ברשות התורה. אנחנו לא יכולים להקל גם אם זה משהו שמותר. תשמע, חבר כנסת מיקי לוי מתראיין היום, גם הוא לכאורה הפר את ההנחיות, והוא אומר... זה בתחום האפור. זה נכון שהוא עזב בהחלטה משותפת עם ראש המפלגה שלו, יאיר לפיד, את ועדת הקורונה. כן, זו הרי בדיחה, אגב. אבל הוא אומר, זה תחום אפור. על המוזניים, עם השרה גמליאל, אנחנו לא על אותם מוזניים, בשפת העם זה לא אותו דבר. בטח, מה שמותר להם, לנו תמיד זה אסור. זה תמיד, זה הנרטיב תמיד. בכל דבר שהשמאל עושה, כשאופיר שלח קורא להפר את ההנחיות, וכשאלי אבידר אומר, אנחנו נשלם לכם את הכנסות, במקום שתיפתח מיד חקירה של היועץ המשפטי על המרדה ועל הפצת מחלה ועל סיכון בריאות הציבור, מה הם פותחים? הם פותחים בחקירה, האם היה כאן הפרה מסוימת של ההנחיות או לא. ואגב, הסנקציה שכביכול ננקטה כלפי מיקי לוי, זאת לא יותר מבדיחה לא מוצלחת, כי כל חבר כנסת, גם אם הוא לא חבר ועדה, יכול להיות בכל ועדה, להשתתף בדיונים, להגיש הסתייגויות, להתווכח, אז הוא לא חבר ועדה, גם אני לא חבר ועדה, ואני מגיע כשאני רוצה. אבל יודעת מה, מיקי לוי פחות אשם בעניין הזה. הוא הלך אחרי הקו של אדונו יאיר לפיד, שלאורך כל הדרך מבצע דה-לגיטימציה להחלטות הממשלה, ואומר לאזרחים שלא כל כך כדאי להם לשמוע, כי הממשלה הזאת לא ראויה לחלק להם הנחיות. במקום שיתאחדו כולם במצב הזה, בוא, אתה הרי לפיד, אתה בתחילת הקמת הממשלה הזו אמרת, אני מוכן לתת כתף, לתת גיבוי, להילחם בקורונה, ורק אחר כך נלך לבחירות. אז... והוא עושה בדיוק את ההפך, במקום להצטרף בערבות הדדית, אנחנו רואים, לצערי, את ההפך, גם מלפיד וגם מכחול לבן. אז עכשיו עולה העניין שמשרד המשפטים יבחן את כל הפרשה של השרה גמליאל, היועמ"ש יבדוק את העניין, זה נראה לך קיצוני? תראי, אם היה כאן שקר,
כלפי, בחקירה האפידמיולוגית, הסתרת מידע, תוך סיכון בריאות הציבור, זה חמור ביותר. כן. אין לי מילת סנגוריה, אם נעשה כאן באמת דבר כזה וזה, אם בודקים, בודקים, צריכים לבדוק עוד הרבה דברים. זה לא הדבר היחיד, כמו שאמרתי, אבל צריך לבדוק דבר כזה שיבוא נבחר ציבור וישקר ויסתיר מידע בחקירה האפידמיולוגית, זה חמור. אני מסייג את הדברים לפי ההודעה של משרד הבריאות שיצאה, זה לא היה, כי היא כן שיתפה פעולה לפי ההודעה. אז מה היא ממש בודק? אז זה משהו שאני לא מכיר, לכן... הוא בודק את השרה גמליאל, אבל את מיקי לוי, כלומר, מה זה האיפה והאיפה הזאת? כמובן שהיא שרה וכו', אבל כולכם נבחרי ציבור בסופו של דבר. לא, אני חושב שמה שהבדיקה כאן כביכול על הסתרת מידע בחקירה האפידמיולוגית, זה מה שאני שומע, לפי ההודעה של משרד הבריאות לא היה דבר כזה, אבל צריך לבדוק, אם נעשה דבר כזה, זה חמור ביותר. אי אפשר לומר ש... להחליק דבר כזה. אני מאוד מקווה שזה לא נעשה, אני מאוד מקווה שכל העניין היה איזשהם פרשנות של ההנחיות, פרשנות מקלה, וההתנצלות במקומה ולא יותר מזה. תגיד, מתי תהיה הבחירות? אני חושב שאנחנו כבר בתוך מערכת בחירות. כן, אבל תאריך אין לנו. תאריך יש לנו, 23 בדצמבר. אוקיי. תקציב כנראה לא יעבור, אלא אם כן הממשלה תתפרק עוד לפני כן. ואני מקווה ששרי כחול לבן ילכו בעקבות אסף זמיר. הם גם ככה רק מפריעים ורק מתנהגים כמו גייס חמישי בתוך הממשלה הזו, ומיותרים. הם רק ממש מפריעים. גייס חמישי? ממש. הממשלה קמה כדי... זה חתרנות בתוך הממשלה? חתרנות, במקום לעזור לממשלה למנוע התקהלויות, לצמצם את המגפה, כדי שפיקוד העורף, כדי שמשרד הבריאות יוכל להשתלט, הם תולים לנו את הכלכלה של מדינת ישראל בהתקהלויות. אתם רוצים לאסור התקהלויות? תסגרו את כל המשק. זה מה שהם ומנדלבליט עושים כל הזמן, וזה פוגע פגיעה קשה ביכולת של הממשלה להתמודד עם המשבר הזה. וזה שהם מתעקשים, ומיקי חיימוביץ' הולך להפגנות ובודקת שמאפשרים להם ומזמנת דיונים לשבוע הבא בוועדת הפנים, היא שאמרה שכל המטרה שלה בהפגנות זה המצביעים שלה ולא באמת איזושהי אידיאולוגיה, היא מבינה שיש בעיה בריאותית ובכל זאת מאפשרת להם בגלל המצביעים, זה חמור מאוד בעיניי, וזה גייס חמישי בתוך הממשלה. ראית את הקטע שוטרים אומרים לה שיקרו לך, והיא אומרת כן שיקרו לי, מיקי שיקרו לי, זה קטע שרץ ברשת. הנציב רוזן, היום לפי פרסום של נתנאל בנדל, טוען שהפרקליטות פעלה בניגוד להנחיות בגביית העדות של מני נפתלי, כן? אנחנו מדברים על תיק המעונות, פתאום הנציב רוזן מוציא את הדבר הזה, והוא גם אומר שמנדלבליט, מכתבים שנשלחו אליו במשך שנה ושלושה חודשים, לדעתי משהו כזה, לא נהנו, מנדלבליט התחמק ממענה, והנציב רוזן ככה מוציא איזה דוח, למרות זאת הוא טוען ש... אני רוצה את הניסוח המדויק, ההתנהלות בנושא לא נבע משיקולים זרים. אני רק אזכיר עוד דבר קטן לפני התגובה שלך לזה. הם מתייחסים לאיך שנמסרה העדות של מני נפתלי, אבל אני רק אזכיר שמישהי שהתלוננה על הטרדה מינית נגד מני נפתלי, נחקרה באותה יחידה בלהב על ידי אותו חוקר. ועל זה לא ראיתי התייחסות. של הנציב רוזן, זה משטרה, זה פרקליטות, אבל בכל זאת, כל העניין שם... קודם כל, אנחנו רואים את כל ההתנהלות של מנדלבליט בתיקי נתניהו, הכל, התיקים התפורים, האיומים על העדים, ההסתתרות שלו מאחורי צווי איסור פרסום בעצמו, כביכול יש איזושהי יד נעלמה שמסובבת אותו, אבל הנציב רוזן שהזכרת אותו, הוא אחרי תקופתה של הילה גרסטל, המוסד הזה כבר הפך להיות כלב שמירה חסר שיניים. אין לו באמת יכול, הוא די מפחד מהרי... זה בידיים שלכם? בוודאי שזה בידיים שלנו, ואנחנו, כרגע לא, כרגע זה בידיים של ניסן קורן לצערי. אנחנו מנסים להקים ועדת חקירה פרלמנטרית. תשמע, הם עושים לכם בית ספר. חבר כנסת קארי, הם פשוט עושים לכם בית ספר. כלומר, אתם תמיד מאשימים את ניסן קורן, הם ימנו פרקליט מדינה, ילכו לבגץ, ימנו מחליף לזילבר, ימנו הכל. יערה, פרקליט מדינה הם לא יוכלו למנות, כי הם צריכים להעביר את זה בממשלה, ובממשלה יש חוב עדיין לגוש הימין. יכולים ללכת לבגץ, ובגץ בסופו של דבר, אם נתחבר לקמפיין הזה שרץ לאחרונה ברשת של הלך, אז בסופו של דבר הלך הזה יהיה לך לקלפי. אנחנו נלך לקלפי, נביס אותם. הפעם הזאת העם יודע שממשלת אחדות לא עובדת, ממשלת אחדות זה ממשלת שיתוק, זה ממשלה שלא מאפשרת באמת לתפקד, ולכן אנחנו נלך לקלפי כמו שניצחנו אותם בכל הפעמים האחרונות, גם בפעם הזאת נלך וננצח, או אם נתחבר למשפט התנכי של לך, אז זה לך בכוחך זה והושעתה את ישראל. אתה אומר, הם קיצרו, התקצר להם, התפספס להם ההמשך. נכון, אנחנו מקבלים את זה, כמו שכתוב, יהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. הם כל כך פקיעים במקורות היהודיים. מעניין מה יש בדת החדשה, את יודעת, של זהו, אני שומע את חבר הכנסת קרעי פה, ואני נהנה. אם מישהו יכול לתת לנו עותק של החוק
חוקים של אותה דת שקוראים לה דת אנטי-ביבי ובעד ההפגנות, אז אנחנו נשמח. הם רושמים אותם עכשיו, הם קוראים אותם. טוב, אז אנחנו נרשמה לפני איזה שנתיים, אם רוצים העתק, אני מניח שאפשר לתת. בכל מקרה, נתייחס לנקודה כאן של אותו קמפיין. על אותו קמפיין גם של לך בכלל, ולפני שאני אתייחס לזה... יהיה לנו על אייטם בהמשך ללך וכולי, אבל... סליחה, אז לסיפור עם גילה גמליאל, הטעות שלה, א', וכמובן, נאחל לה בריאות, וזה הדבר הכי חשוב, הטעות שלה הייתה שהייתה צריכה להרוג את הציפור הזאת שהייתה קטנה. זאת אומרת, בתקשורת, ובכלל, אתמול התגובה שלה הגיעה מאוד מאוד מאוחר. זאת אומרת, נכון שכנראה על פי החוק היבש היא באמת צדקה, וכמו שחבר הכנסת קרעי אמר כאן, הנקודה שהיא כנראה בסדר על פי החוק היבש, אבל בכל מקרה, יכול להיות שאם הצוות דוברות שלה היה מוציא את ההודעה בשמונה בבוקר ולא אחרי הצהריים, כל הסיפור הזה היה אחרת. ברור, ברור, ברור שמדובר פה בקמפיין מתוזמן, בקמפיין שיש מי שמתדלק אותו, תקשיב. מאינטרסים מאוד מאוד מסוימים, והראיה שחברי כנסת שלא נמצאים מהמחנה הלאומי, לא, שעשו עבירות לכאורה, עוד פעם, עבירות כאלה ואחרות, כן. יותר מפעם אחת, לא תקשיב, קיבלו את אותו זה מענה. זה מכעיס אותי מאוד. אני את החג הסוכות הזה עשיתי לבד בבית, לא עם המשפחה שלי. זה מכעיס אותי כמוני מאוד. כמוני כמוך, נכון. זה מכעיס אותי מאוד. ואני עדיין מחכה שהדברים ייפטרו, ואני רוצה לשמוע את השרה גמליאל, ואני מזכירה שהיא נדבקה בנגיף. אני דן אותה לקו זכות לשבוע הקרוב, בעזרת השם שהיא תצא מהנגיף ותגיב, ואז אנחנו נוכל באמת להתייחס לדברים. חבר הכנסת קרעי, שאלה אחרונה. בכירים מתוך המשטרה, זה על פי פרסומים, יוצאים נגד השר אוחנה, יוצאים, אומרים שיש פה החלטות פוליטיות של המשטרה, שהם נתונים ללחץ. מה קורה פה? קודם כל, אני תמיד אוהב לשמוע את אותם בכירים עלומי שם שאף אחד לא יודע מי הם. בדרך כלל הם המצאות של כתבי המשטרה וכתבי הפרקליטות של ערוצי התעמולה. תפקיד שר הפנים, תפקיד המערכת הפוליטית באופן כללי, הממשלה בכלל, הממשלה היא זרוע הביצוע. כל שר מתווה מדיניות במשרד שלו. השר לביטחון פנים מתווה את המדיניות שהוא רוצה שהממשלה תנהג בה. ושוב, ובעניין הזה ממש אין כאן שום דבר פוליטי. אנחנו מדברים על הפסקת התקהלויות. אם הציבור יקשיב ולא יתקהל, המשטרה לא תצטרך לעשות שום דבר. אבל מה קורה? ההתקהלויות האלה בעיניהם חשובות יותר מפיקוח נפש. ובוודאי, וזה מובן וברור מאליו, שהשר יגיד יד קשה כלפי כל מפירי ההנחיות. חבר הכנסת דוקטור שלמה קרעי, תודה שהגעת תודה, אלינו יערה, ליכוד. תודה יערה, מועדים לשמחה, תודה. מועדים לשמחה. מועדים לשמחה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר המשטרה. תודה שהצטרפת אלינו לסוכתנו, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה וצהריים טובים. טוב, בוא נדבר קודם כל על מה שאנחנו רואים, מאשימים אתכם באלימות קשה. אפילו ראיתי חברי כנסת שמאשימים אתכם באלימות קשה, כנגד מפגינים, בעיקר, אני שומעת האשמות בעיקר על מפגינים, על המחאות שאנחנו רואים בתל אביב וירושלים, עוד מעט נדבר גם על החברה החרדית. אז כן, האשמות יש, אבל אני מסתייג לגמרי מהמושג אלימות משטרתית, יש שימוש בכוח על ידי המשטרה כדי באמת לאכוף את ההנחיות אל מול מפרי חוק. בוא נודה באמת, מפרי חוק, פורי חוק, השימוש בכוח הוא שימוש בכוח מידתי, כשאנחנו רואים שהוא לא מידתי, ולצערי נחשפנו לאירועים כאלה השבוע, כמו אותו סרטון שרואים שוטר שמשליך דלי לעבר נער, וזה עובר מיד על ידינו למחלקה לחקירות שוטרים, אבל אני חושב שזה ממש לא מייצג את הכלל. הכלל זה באמת שוטרים שבמסירות נפש הולכים ומטפלים בכל מקום בארץ כדי לשמור על בריאות הציבור. אנחנו היום, וזה לא פוסח גם עלינו, הנגיף הזה, אנחנו עם קרוב ל-500 שוטרים חולים, למעלה מ-2,300 מבודדים. זאת אומרת, זה פוגע גם בנו בגלל המסירות הזו של להיות בכל מקום, לטפל, להציל חיים של אחרים, ולצערי, במקומות שבהם אנחנו רואים הפרות בוטות, אנחנו פשוט מצילים אנשים מעצמם. תגיד, סגן ניצב אהרוני, אנחנו רואים שבכל מחאה, אני מדברת על המחאות הגדולות עוד לפני שהיו את ההנחיות, ראינו 15 עצורים, 10 עצורים וכולי. וזה תקיפות שוטרים בחלק מהמקרים, אני לא ראיתי כתבי אישום בעניין הזה. אז תראי, אנחנו, התפקיד שלנו זה לחקור, ואחר כך להעביר את כל תיק החקירה לפרקליטות,
ושם מחליטים האם מגישים כתב אישום או לא. אני מכיר כבר כתב אישום שהוגש, ויש כאלה שבהכנה. אני לא יודע להגיד מספרים, אבל כל אחד עושה את התפקיד שלו. אודי, אתה רוצה לדבר על בני ברק? אתה תושב בני ברק. כן, תושב בני ברק, נכון. וחג שמח, ולפני הכל נגיד שאנחנו אוהבים את השוטרים ומחבקים אתכם, אתם עושים עבודת קודש, ותודה. נמסור מכאן לכולם. בכל מקרה, גם בכלל, אני אומר, גם בבני ברק, יש, אני כתושב בני ברק, יש תחושה כזאת שכאילו, ואני יכול להגיד את זה, מה שנקרא גילוי נאות, אני בקשר מאוד מאוד טוב עם המשטרה שנמצאת שם, יש תחושה שהיד אולי באיזשהו מקום קלה על ההדק, ואני שואל בצורה מאוד מאוד פשוטה, אמרנו את זה גם קודם, הן מימין והן משמאל, מי שמפר את החוק צריך להיעצר. למה הוא צריך להיעצר? כי עוד פעם, הוא חז החלל מדביק והשרשרת ממשיכה לה. מה אנחנו, זאת אומרת, לצורך העניין, מה אתם עושים בשביל, הצעדים שאתם עושים בשביל לא רק לעצור, להגיע לאותו בן אדם שנמצא בהפגנה, אלא לפני זה, זאת אומרת, אתם פונים להנהגה, אם זה בבני ברק הרבנית, או ההנהגה, כי אני יכול להגיד לך, בתוך אחד שנמצא שם, העסקנים בעירייה לא עושים שום דבר בשביל לפתור את זה, רק מחמירים את המצב. הילד שלי שיוצא כמה שהוא יכול, איך אנחנו יכולים לדאוג שהוא יהיה רגוע, יהיה כל יהיה איתו בסדר? אז תראה, ראשית, אם אתה עוקב קצת אחרי הפעילות שלנו, אנחנו כבר כמעט 7-8 חודשים בתוך הדבר הזה שנקרא שיטור בצל קורונה. אנחנו עושים הרבה מאוד פעילות הסברה, הרבה מאוד מניעה באזורים החרדים, בחברה החרדית, בבני ברק, בבית שמש, בירושלים, המון המון הידברות עם רבנים מרכזיים, עם אנשי דת מובילים. אנחנו גם יכולים לראות היום יותר ויותר רבנים מובילים שנשמעים בקולם שלהם, שקוראים לציבור להקפיד, לא לצאת לסוכות וכו'. האשימו אתכם היום בעיתון הארץ שאתם מתאמים עם חסידויות הפרת הנחיות. אני מכיר את זה, זה חסר כל בסיס. אני יכול להגיד לך, כל האמירות האלה לכאורה על סיכומי דברים, העלמת עין. סגן ניצב אהרון, אני... רגע, אני רוצה לשמוע את המים. כל הנושא הזה של העלמת עין, הקלות לכאורה למיניהם, אין להם שום אחיזה במציאות. אנחנו עושים אכיפה שוויונית ומעשית בכל מקום שבו אנחנו יודעים שיש הפרה של החוק. ואני חושב שאת יודעת, ייטב לכולם גם, אם דווקא עכשיו, במקום לעסוק בטקטיקות של עקיפת ההנחיות, עקיפה בעין, נתכנס כולנו ונחשוב איך אנחנו מיישמים את ההנחיות האלה, כולם, כולל כולם. אבל אני זוכרת מחאות, עד לפני כמה חודשים, מחאות שנאכפות על ידי מכתזיות ופרשים, שגם מונעים מהשוטרים את העניין הזה של שימוש בכוח למען, למעצר וכו'. הפסקתם את השימוש במכתזיות ובפרשים? לא. זה נמשך. תראי. אני לא רואה את זה במחאות בירושלים ובתל אביב. אז תראי, בכל הפגנה, בכל אירוע של הפרת סדר, או אירוע שיכול להתגלגל להפרת סדר, אנחנו מגיעים ממגוון רחב של כלים ואמצעים לפיזור המון. לא תמיד אנחנו משתמשים. עד היום, כשאני מגיע ואני מבלה בהפגנות האלה בבלפור, והייתי בהפגנה גם בתל אביב, המכתזיות נמצאות, הפרשים נמצאים. במקום שבו אנחנו צריכים להשתמש, אנחנו משתמשים. אז ראינו בירושלים, היו שבועות שבהם הפעלנו את המכתז, היו שבועות שלא, היו שבועות שהכנסנו פרשים, והיו פרשים שלא. תראה, התחושה היא שבגלל הלחץ התקשורתי הפסקתם לעשות שימוש, ובהפגנת חרדים שתהיה מחר, אתם תחזרו לשימוש במכתז. אז כדי לעשות לכם ככה קצת סדר בדברים ולהכניס אתכם לעולם שלנו. אז בימים שבהם היו הפגנות קטנות יותר והיינו עם כוח מסוים שהספיק כדי לשמור על הסדר, ובסופו של דבר נשארו המונים אל מול מעט שוטרים, נאלצנו להשתמש גם בפרשים ובמכתז. בשבועות שבהם לא השתמשנו, זה הפגנות שהיו כבר באמת עם המון קהל, 10,000, 15,000 איש, היינו עם כוח מאוד גדול. השוטרים, להבדיל מהמפגינים, כשהמפגינים לקראת 11, 12, הרוב מתפזרים, השוטרים נשארים, וכשאנחנו נמצאים מול 300, 400, עם כוח מאוד גדול, אז אני אחזיר אתכם רגע לתמונות שגם שידרו בערוצי התקשורת, של שוטרים שמיישרים קו ופשוט עודפים את האנשים, טוב. וגם אנחנו לומדים תוך כדי, אתה יודעת, בסופו של דבר... כן. זיהינו שהרבה אנשים מחפשים את התמונה, אז אם פעם היינו הולכים ועוצרים ומעלים לאוטובוס, ראינו שגם אם אנחנו מרימים את אותו אדם מהכביש, מעבירים אותו את הגדר, הוא הולך הביתה, התחלנו להסתפק גם בזה. לסיום אני רוצה לשאול אותך, יש טענות, אומרים בכירים מתוך המשטרה, בכירים בדימוס, שאומרים שהמשטרה הפכה לפוליטית, שהשר משפיע על המשטרה, אתה צוחק, בוא, תן לי את ההתייחסות שלך לדבר הזה. אני גם צוחקת, אבל. המשטרה הייתה ותישאר א-פוליטית. משטרה מאוד מקצועית. אנחנו שומעים את הדברים. תראי, השר לביטחון הפנים הוא השר שמתווה מדיניות למשטרה. זה היה, זה יהיה, וטוב שכך. אבל המשטרה פועלת מתוך מניעים מקצועיים בלבד,
כדי לממש את החוק. תראה, אנחנו במדינת חוק. בסופו של דבר, במדינה דמוקרטית, את יודעת, החוק הוא מחייב כלפי כולם, ואני חושב שהמוסר הוא גם המצפן שלנו. ודווקא בהקשר הזה, אני חושב שאין לאף אחד, כי אני שומע הרבה אמירות של תנו לי להידבק, אני חושב שאין לאף אחד מאיתנו את הזכות המוסרית להחליט שמי ידבק ומי לא, וכשאני רואה את אותם המונים שמגיעים כמו עכשיו לסוכה בבית שמש, כ-200 איש, ותוקפים שוטרים ומתפרעים, בסופו של דבר אלה מקומות שיהיו בהם הדבקות, ואחר כך גם את וגם אני וגם הוא נלך לבית מרקחת, לסופרמרקט, ונפגוש את האנשים האלה, ואנחנו שנוסעים בנטל הכבד של הסגר, נדבק למרות זאת. סגן ניצב אסי אהרוני, סגן דובר המשטרה, תודה לשוטרים שעושים עבודת קודש. אמרנו, האלימות זה בקצוות. לגמרי. ושימוש בכוח מופרז זה בקצוות, אבל רוב השוטרים עובדים ימים לילות כימים, עושים עבודת קודש, תודה רבה. תודה לכם. רן רזניק, ישראל היום, כתב הבריאות, מצטרף אלינו, שלום. אהלן, יא רן, שלום, שלום, אחר תריים טובים. רן, אני... כן. אנחנו יכולים כאילו להיות טיפה אופטימיים עם ירידת אחוז הנדבקים, המאומתים מתוך הבדיקות? אוקיי, אנחנו יכולים להיות... אוקיי, כן, טיפה אופטימיים. לא, אני... טיפה אופטימיים. יש, יש סימנים להתמתנות בהתאבקות, ממש עכשיו, וזה ממש גם קורה ברגע זה, החל מ-4 יש תדרוך או מסיבת עיתונאים עם פרופסור רוני גמזו, ממונה הקורונה, וגם הוא אמר שיש מידה מסוימת של אופטימיות זהירה ב-4% וגם במספרים, אבל הוא ציין, ולפעמים צריך להגיד אולי את המובן מאליו, שזה תזיתי, זה חג, כל מועד, זה אחרי חגים, זה לפני חגים, וזה לא נתונים שמשקפים בצורה, אני לא יודע אם לא בטובה, אבל בטח לא מספיק בטוחה, שזאת ירידה אמיתית משמעותית ומתמשכת, ולכן הוא אמר, שהוא אמר גם לקבינט, בראשותו של ראש הממשלה, שאי אפשר לדעת, ולכן צריך להמשיך את הסגר עד ה-14 באוקטובר לפחות. אנחנו לא נראה בימים האחרונים החלטות חדשות, כמו שאנחנו מתבשרים. כן, אנחנו לא נראה החלטות חדשות, אולי נראה התחלה של החלטות עתידיות לגבי איך, מתי ואת השלבים של יציאה מהסגר לשגרת הקורונה. כן. רן, מתי אנחנו כן נוכל, באיזה שלב אנחנו נוכל להגיד, אוקיי, אנחנו מגיעים למצב טוב שכבר יכולים להיות שינויים? אוקיי, זו שאלה מצוינת, אבל מבחינת פרופסור גמזו, זה שכשה-R יורד מאחד, כלומר שהנתונים מראים שכל חולה או מאומת קורונה מדביק סטטיסטית פחות מחולה אחד, ואז המגפה מתמתנת וההתפשטות קטנה בצורה מאוד דרמטית. נתון אחר שיהיה, אבל הממשלה ומצד הבריאות לא קבעו אותו עוד, שפשוט יהיה הרבה פחות נדבקים ביום, פרופסור גבי בר, אבל שכן, פרשן חדשות 12, אמר שלדעתו צריך לצאת מהסגר רק שמגיעים למאות, או מגיעים, אם תרצי, יערה חזרה רק למאות ביום. היום אנחנו באלפים, בעשרות אלפים. וזה אומר, אם הולכים לשיטתו של פרופסור ברבש, שנשארים בסגר, או במצב דומה לסגר, עם שבועות רבים. כן. רן רזניק, כתב הבריאות של ישראל היום, נמשיך לעקוב, ובריאות לכולנו, ומועדים לשמחה. תודה, מועדים לשמחה. תודה, תודה. פיני פישלר מצטרף אלינו, שלום פיני. עורך דין פיני פישלר, ממייסדי תנועת אומץ, יושב ראש משותף של ועדת המשטרה בלשכת עורכי הדין, ומי שנלחם שנים רבות בכל מה שקורה, אתה יודע, הדברים הלא טובים במשטרת ישראל, דיברנו על הדברים הטובים גם. פישלר, תסביר לי מה זה האמירות האלה של בכירים לשעבר במשטרה שמדברים נגד השר אוחנה, פתאום הם כל הזמן מוצאים את הבכירים האלה. אני אף פעם לא הבנתי. פישלר לא איתנו. פישלר איתנו? אני איתכם, אבל אני לא... אתם שומעים אותי? פישלר, אנחנו שומעים אותך. אתה שומע אותי? אני שומע, אבל אני לא רואה. טוב. אז יש לכם איזה תקלה, תחזרי אליי. טוב, אז יעלו לנו מחדש את, פישלר. אודי, תשמע, לא סתם אני סביב העניין הזה של בכירים במשטרה. אנחנו רואים אמירות, גם כתבה בעיתון הארץ שהתפרסמה,
דברים שנאמרים נגד, זה גם בכירים בפנים, פורסם בחדשות 13, אבל גם בכירים לשעבר. נראה כאילו המשטרה פועלת יותר ממורה הדרג המדיני מאשר ממורה החוק. אלי קרון, ניצב בדימוס, אומר, כמו שהשר רוצה למצוא חן בעיני הקיסר, המפקדים למטה רוצים למצוא חן בעיני השר, וכהנה וכהנה ועוד אמירות. מדהים. טוב, אז בסדר, זה עוד פעם, כנראה שאנחנו מבינים שהתקשורת מגויסת, וכמובן מגויסת כנראה לקו אחד, לקמפיין אחד, אנחנו מבינים את זה. עזוב את התקשורת, הניצבים האלה צצים בכל הזדמנות. תמיד צריך לשאול איפה אותם ניצבים היו, ולמה הם מתעוררים בדיוק בזמן הזה, ומה בדיוק האינטרס. הרי ברור, אני לא חושב שמישהו יכול לבוא ולהגיד משהו על השר אמיר אוחנה, כי הוא דמות פוליטית. זאת אומרת, כמובן שיכולים לבוא ולהגיד, אבל אותם ניצבים שבכלל, אתה יודע, דיברנו על זה המון פעמים, על כל התתי אלופים והמפקדים האלה בצבא שפתאום מתעוררים. הם אמורים לשמור על החוק גם אם אתה תת אלוף בצבא וקנה על אותו ניצב. זאת אומרת, האמירה שלהם היא, מי שחושב שהאמירה שלהם היא יותר חשובה מהאמירה של אדם כזה או אחר, טועה. טוב, בוא נראה אם פישלר, אנחנו שומעים אותו עכשיו. פישלר, אתה איתנו? אני איתכם, שלום. יופי. עורך דין פישלר, אז אמרנו, אלי קרון, כמו שהשר רוצה למצוא חן בעיני הקיסר, מפקדים למטה רוצים למצוא חן בעיני השר. קרדי, נראה כאילו המשטרה פה יותר מורה מהדרג המדיני וכו' וכו', וגם בכירים בתוך המשטרה שאומרים דברים דומים. אלי קרון, אני מחזיר אותו לאוקטובר 2000, לדוח השופט תיאודור אור, שיקרא מה שכתב עליו השופט תיאודור אור, ושיניח לנו. אחד, קרדי, שיקרא את דוח ועדת זיילר על מה שעשה קרדי כשהוא היה במחוז הדרומי, שהיה מפכ"ל, שיניח לנו. אותו דבר אסף חפץ שאני מאוד אוהב ומכבד. תניחו לנו, לעם ישראל, כל אותם הבכירים, כולל רוני אלשיך, שראינו מה עשיתם ומה תרמתם. תניחו לנו. תנו לנו למשטרה חדשה ונקייה. מוטי כהן עושה את עבודתו נאמנה, הוא לא צריך, ביידיש אומרים, אייצס גייברים, נותני עצות מבחור. נראה לי שזה פעם ראשונה שאני שומעת אותך אומר מילה טובה על מי שכרגע מפקד על המשטרה. מוטי כהן, תמיד אמרתי עליו מילים טובות. הבעיה שהוא צריך לקבל גיבוי גם מהקולגות שלו, הניצבים במשטרת ישראל, המכהנים. למשל, אבל הם מאשימים את השר, הם מאשימים את הממשלה, הם אומרים שחודרים ההנחיות, שזה הופך להיות משטרה פוליטית. אני לא מאמין שהופכת להיות משטרה פוליטית, אבל דבר אחד אני יכול להגיד לכם. אני, אם הייתי יכול לתת עצה לשר אוחנה, הייתי אומר לשר אוחנה, אתה תיתן את המדיניות שלך ואת ההוראות שלך מלמעלה. תן למשטרת ישראל לעבוד, משטרת ישראל אמורה לדעת לעבוד. אני רואה, ויש לי ביקורת, על אלימות המשטרה, ועל הפרשים, ועל הסוסים, ועל הילדים בני 13, ועל הדחיפות בקורקינט, ועל המחתזים, אני מזכיר לכם, ועל הבורשים שאני מזכיר לכם, ועל הזיקים, והנה אתם רואים את האלימות הקשה, ואני מודיע לכם שגם מחש לא תחקור את האלימות הזו, ושוב ושוב אני אומר אצלכם בתוכנית, כן. המשטרה אינה יודעת איך להתנהג בהפגנות, והמשטרה ממהרת לעשות שימוש באיבר או בעברים של כוח במקום באיבר אחד מאוד חיוני שנמצא פה למעלה שקוראים לו מוח. המשטרה פישלר, אני חייבת טיפה לדון אותם, אני חייבת טיפה לדון אותם לקו זכות. יש שוטרים שבאמת, אתה יודע, הם מגיעים להתקהלויות כאלה, הם צריכים איכשהו לטפל באירוע. אז אני לא מצדיקה, לחלוטין לא מצדיקה אלימות, אבל בשלב מסוים, כשיש לך התפרעויות, ואני רואה את זה במחאות, הם צריכים להשתמש בכוח על מנת למגר את האירוע האנרכיסטי שקורה באותו רגע. קודם כל, לא בכל אינסידנט צריך שימוש בכוח. נכון. ילד בן 13 לא צריך שימוש בכוח, וכל אירוע בפני עצמו. ואני לא כל כך מבין, ואני הייתי במשטרה, מה עוזרים פרשים וסוסים באירועים כאלה, אני ממש לא מבין. אמר לי היום קצין משטרה בכיר בדימוס, אומר לי, איפה השוטרים עם העלות? מדוע אין עלות? או מדוע אין צריך גז מדמיע? מדוע אין את הדברים האלה? מדוע אין מחסומים? מדוע אין מודיעין? כלומר, הרבה הרבה לפני האלימות. כן. אני, שוב, אני רוצה לחזק את שוטרים. את יודעת מה? אני אומר לך בכנות, לא רק כן. לחזק אותם. אני מרחם על השוטרים שצריכים לעשות את העבודת קודש הזו. אני לא מקנה באף אחד מהם, אנחנו צריכים לחזק אותם. אבל, לא להגיע לאלימות. אגב, לא חייבים לרשום את הדוח באותו מעמד. אפשר לרשום אותו אחרי שבוע או שבועיים, כבר אמרתי את זה לאחד מפקדי המחוז. תצלמו אותם ותשלחו להם את הדוחות אחרי שבוע או שבועיים, בלי שום ממשק של כוח באותו רגע. מה יקרה? לא כן. יקרה כלום. הדברים ברורים, עורך דין פיני פישלר, תודה, תודה שהיית איתנו, תודה רבה. תודה לכם.
ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים שלנו כאן בערוץ 20, מצטרף אלינו, מה נשמע? מעולה. מועדים לשמחה. מועדים לשמחה. הנסיך הסעודי פותח מבארים. מופע נקמה של בנדר בן סולטן ברשות הפלסטינית מגיע, ויש גם שיגידו מוקדם מהצפוי. אז לאחר שבועות שבהם הפלסטינים מגנים את בחריין, את האמירויות, את סעודיה שנמצאת מאחורי ההסכמים, מגיע בנדר בן סולטן ופותח אש על הרשות הפלסטינית. זאת עדות ממקור ראשון של אחד, לא שהיה שם, שעדיין נמצא. אני מזכיר, בנדר בן סולטן היה שגריר סעודיה בוושינגטון למעלה מ-20 שנה. הוא היה ראש המודיעין הסעודי, הוא היה מזכיר המועצה לביטחון לאומי. זה אחד שיודע על מה הוא מדבר. הוא גם אומר ברעיון, אני מסתמך על מסמכים שקראתי, הוא לא מדבר ברמת הרכילות. והוא מדבר קשה מאוד מול הרשות הפלסטינית, אבל הוא גם בא חשבון עם האיראנים, הוא בא חשבון עם הטורקים, הוא תוקף חמורות את הרשות הפלסטינית שפונה לציר הקטרי, הטורקי והאיראני. צריך להזכיר שבנדר בן סולטן הזה בסוף 19 גם בא חשבון עם אובמה, הוא קרא לאובמה שקרן, בשל המדיניות האמריקאית בסוריה, זה אדם שיש לו מטען כבד מאוד. אני מציע שנראה קטע קצר מאוד מהדברים שהוא אומר, ולאחר מכן נעיר עוד כמה הערות, בבקשה שימו לב. اللي سمعته من القيادات الفلسطينيه في الايام الاخيره الحقيقه مؤلم والسبب انه مؤلم لانه كان مستواه واطي وكلام لا يقال من قبل مسؤولين عن قضية يبغون الناس كلهم يوقفون معهم فيها وتجرأهم بالكلام الهجين ضد قيادات الخليج ودول الخليج مو بغير مقبول فقط مرفوض لكن إذا فكرت فيها من ناحية ثانية ما هو غريب استخدام كلمة سهولة أنه يسهل عليهم استخدام كلمة خان والطعن في الظهر لأن هذه سنتهم في التعامل مع بعضهم قضية فلسطين قضية عادلة لكن محامينها فاشلين والقضية الإسرائيلية قضية غير عادلة بس المحامينها ناجحين وهذا يختصر لك الأحداث اللي صارت في 70-75 سنة الماضية مصبران توف لإسرائيل אין טוב ממנו כרגע. וכמו שאמרנו פה בשבועות האחרונים, ערב אחר ערב, ברשות הפלסטינית, ברמלה, במוקטעה, יש משוכנעים שגם היוזמה הסעודית הולכת ומתפוררת, שסעודיה היא אולי לא הבאה בתור, אבל היא תגיע בהמשך. זה למעשה כתב הסמכה, או כתב תעודת יושר שנותן בנדר גם לאמירויות, גם לבחריין. כעת עולה ברמלה השאלה, האם סעודיה בדרך? גם בישראל, וזה בזמן שג'יבריל רג'וב, יחד עם אנשי פתח נוספים, נמצא כעת בסוריה כדי להוסיף ולתת עם החמאס, במסגרת מה שנגרה הסכם איסטנבול, כלומר בעוד שאבו מאזן מגנה את הליגה הערבית, מסתבך עם העולם הערבי, מבודד אל מול המדינות המתונות, הנה ג'יבריל רג'וב, הנה כמו חמאס, כמו ג'יהאד איסלאמי, פונים דווקא עכשיו לציר הקטרי, טורקי, סעודי וסוריה בדרך. אנחנו יכולים ככה לחוש את זה כבר? אני חושב שאנחנו, מרגע שבחריין חתמה, אני אמרתי לכם פה באולפן, היא לא תעשה את זה ללא גיבוי של הסעודים, הרי בחריין, אם תרצו בצורה כזו או אחרת, היא פרוור סעודי. מילה שאני מעט מגזים, אבל יש רבים שיסכימו, בחריין לא הייתה חותמת ללא גיבוי סעודי, מיד באותו יום הסעודים פותחים את השמיים לאלעל. אין טיסות כרגע, או טיסות מצומצמות כרגע. אבל ברוך ידיד. תודה רבה. בבקשה. אודי, אנחנו בדרך ל... כן, מתי אנחנו מכרטיסים לסעודיה, שנדע, פשוט. האמת זה, כמו שברוך אמר, המסבירן הכי טוב שיכול להיות למדינת ישראל, יעלולוך ולא מפריך. קטע מדהים. מדהים, צריך להריץ את זה בכל המקומות, ואני טועה, תגיד לי ברוך, אולי אתה יודע, מתי הולכת להיפתח פה שגרירות של ערב הסעודית כאן בארץ? על זה אני לא עונה לך. על זה אני לא עונה לך, אבל ככל שזה תלוי בי, הקטע הזה צריך להיות מתורגם לעברית ולהילמד בבתי ספר. זה שיעור מאלף בהיסטוריה וביחסים בינלאומיים. הדברים שהוא אומר שם, על הסירוב של הפלסטינים להחלטת החלוקה, החלטה 181, על האיום של אסד נגד ערפאת לקראת הסכמי קמפ דיוויד, על עוד ועוד דברים, איך הפלסטינים בגדו, איך הפלסטינים אימו על השלטון הירדני, כאשר ג'מאל עבד אל-נאסר תומך בפלסטינים, כל הדברים האלה מפיו של בנדר בן סולטן. אתה אומר הצעד הבא בעצם שהוא יתמוך בהצהרת בלפור, והכל יהיה בסדר, כאילו זה לצורך העניין. יאללה, חזר.
ברוך ידיד, תודה רבה על הדיווח הזה, ריגשת אותנו, האמת. פרסמות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, אנחנו רוצים עכשיו לדבר על קמפיין רשת שבטוח נתקלתם בו, קמפיין הלך. מצטרף אלינו הפעיל החברתי יגאל מלכה, שלום יגאל. אהלן יערה, מה העניינים? בסדר, אנחנו תוך כדי שנדבר, אנחנו כבר נראה את התמונות רצות על המסך. אז זה התחיל מקמפיין לך, נכון, נגד ראש הממשלה נתניהו, או שתגיד לי לא רק נגדו, מה אתה חושב? תראי, זה אומנם התחיל כביכול נגדו, אבל זה, מה זאת אומרת? נתניהו הוא לא אדם פרטי, הוא נציג ציבור, הוא נבחר בפעם הרביעית, חמישית, פסקנו לספור כבר, על ידי למעלה ממיליון איש. זה לא לך לנתניהו, את הלך הזה אנחנו זוכרים כשאמרו לז'בוטינסקי, ואחר כך לבגין, ואחר כך לשמיר, ואפילו לשרון אמרו לך עד שהוא יתהפך באיזשהם נסיבות, אבל נעזוב את זה כרגע. כן. עכשיו זה נתניהו, בעוד 10 שנים הם יתגעגעו לנתניהו השקול, ויגידו לו מישהו לך. זה כתוביות לבנות של לך, עם רקע שחור, מוסיפים את זה כולם לתמונות הפרופיל שלהם, כן? ויש שם משהו מאוד אלים בקריאה הזאת, להגיד לנתניהו אחרי 3 מערכות בחירות, לראש הממשלה הנבחר, לא משנה מי זה, לך. אתה יודע, השאלה היא, לאן אלך? כלומר, לאן ילך נתניהו? לאן ילכו בוחריו? אני לא מצליחה להבין את האמירה הזאת. כלומר, מה המטרה של הדבר הזה? מה חושבים אותם אנשים שכותבים לך? אני לא יודע מה הם חושבים, אבל גם השאלה היא לא לאן ילך. השאלה היא מה יקרה אם הוא ילך, אז הוא ילך. תשמע, אנחנו רואים עכשיו על המסך את הפרודיות, את הפרודיות שעשו, ראינו את לס, זה לך, זה לבן, זה פרודיה של תוכנית של התאגיד, תוכנית מעולה אגב, והנה אנחנו רואים עכשיו גרפיקה שאתה העלית, כן, גרפיקה שאתה העלית עם בגין וכו', וגם המלך, שהוסיפו תמם למלך, והלחוך כמובן גם שעשו ברשת, אנחנו הכנו, לכו אתם, זו התשובה של הליכודניקים, אנחנו הכנו כאן גם משהו, מחווה שלנו. לאן אלך? עם תמונה של ראש הממשלה. אתה יודע, יש משהו באמירה הזו, באמת נגד מצביעי הימין, וכתב אתמול אבנר נתניהו, העלה פוסט, הבן של ראש הממשלה, שאומר, אם אתם רוצים לקרוא לנו לך, אם אתם אומרים לך, אז לפחות שזה יהיה לך לבחירות, כי אחרת אתם מייתרים את כל השיח הדמוקרטי. ואז מה, ואם נרצח שוב, אז מה, חזרנו לאותה נקודה. אני חושב, תראי, אני חושב שדווקא, את אומרת, אני חושב שזה קמפיין נואש. זה כן. היה קודם, לך לבחירות, ננצח אותך בקלפי, לא הלך, לך לבית משפט, ננצח אותך בבית משפט, לא הלך, בהפגנות, לא הלך, נמאס להם, רק תלך, אין להם תירוץ כבר, זהו, נגמר, אין להם יותר כדורים בחנה. טוב, אודי, אתה רוצה להגיד משהו? כן, למה לא, נשמח. טוב, אז באמת כמו שיגאל אמר, הקמפיין הזה די עשה בלגן. אנחנו ראינו שבאמת הקמפיין מאוד מאוד נוצר שיח מאוד מאוד משמעותי. וגם כמובן, אני יכול להגיד לך שבתור מי שגם נטל בו חלק מהצד השני, לראות את הצביעות היא פשוט מדהימה. כי תנועת אם תרצו לצורך העניין, העלו תמונה של אחד שקוראים אביחי מנדלבליט עם אותה כיתוב. עם הכיתוב לך! זאת אומרת, ואז פתאום עובדי ציבור באים וצועקים, אנשים בכירים שעבדו איתי בכנסת, אומרים לי, לא, זה עובדי ציבור, אסור לבחור בהם, זאת אומרת, אנחנו מדברים... תגיד... מדברים כאילו על, את יודעת, על כל הדבר הזה, זה באמת... יגאל עדיין איתנו? תראה, יגאל, מה אתה אומר על התשובה של הליכודניקים, לכו אתם? זה רץ עכשיו גם בכל מקום. אני מאבד... מה, למנדלבליט? לא, לא, התשובה של אנשי הימין, אנשי הימין ש... אנשי הימין... אתה שומע אותנו? טוב, יגאל מלכה, תודה רבה. התשובה של הליכודניקים, לכו אתם. ואתה יודע, אודי, אני אומרת, איזה לכו אתם, איזה לכו... אנחנו תקועים פה ביחד, אנחנו צריכים לנצח. שמחים להיות פה ביחד, זה ברור. ואנחנו פה תקועים, כן? תקועים במרכאות 70 שנה ביחד, מאז שחזרנו והקמנו פה את המדינה, ואנחנו עוד נשאר פה ביחד. נכון, את יודעת, את יודעת, יערה, באיזשהו מקום, זה די מדהים, כי בסופו של דבר אנחנו רואים את זה, שאנחנו יוצאים לרחוב, החברים הכי טובים שלנו
לאנשי ימין, הם חברים מהשמאל וכן להפך, זה ברור. מה שקורה כרגע, מישהו שאל אותי על זה בדיוק אתמול, למה זה קורה? אז אומר, מה לעשות? עם ישראל נמצא בסגר, יש התעסקות יתרה כרגע ברשתות החברתיות, כי לצורך העניין אין כל כך מה לעשות, וזה בסדר. ותשמעי, יש אנשים שאת יודעת, באיזשהו מקום כנראה נמצאים בתוך הקלחת הזאת, ומקדמים אותה הן מימין והן משמאל. אני די מסתכל על הכל די בסוג של, נקרא לזה ככה. מה, זה משעשע אותך? זה כי את יודעת, זה כן משעשע, כי מצד אחד אנשי הדגלים השחורים שהולכים עם כל הפרודיה הזאת על ראש הממשלה, הם מצפים, כאילו, הם הולכים בצורה מאוד מאוד צינית, והם מצפים שלא יחזירו עליהם. אז הליכודניקים, או כל מי שלקח, הרים את הדבר הזה מהצד השני, פשוט לקח את אותם צבעים של מפלגה שקוראים לה כחול לבן, שכנראה הולכת להיות זיכרונה לברכה, ובאיזשהו מקום באו ומנסים להחזיר מלחמה עם קריצה. תקשיב, היוצר של הסלוגן הזה של הלך, של הגרפיקה הזאת, הם השתמשו בפון של הליכוד וכו', הוא טוען שהוא המציא את זה מראשו ב-2019, ועכשיו זה תפס תאוצה, ועדיין הוא אומר שאין קשר לקמפיין שהיה במצרים נגד הלך של מובארק, ועדיין אני רואה דמיון מאוד רב בסיפור הזה, ואתה יודע, וכל אני יכול להגיד, עוד פעם, אני לא בקי מי המציא את זה, ואתה יודעת, מישהו אמר לי בחור בשם דנוביץ', בסדר, אז אני יכול להגיד לך שאנחנו במקורות, אנחנו נמצאים פה תחת הסוכה, במקורות של אבל הם בטירוף! במקורות של ברשתות החברתיות יש פה טירוף! שנייה, אני אומר, במקורות של היהדות, שאת ואני מכירים, יש את אברהם אבינו שאומרו לו, לך לך. זאת אומרת, לך לך, המפרשים אומרים לשליחותך. אז אנחנו מבינים שכל אחד צריך לשליחות שלו, כנראה כחול לבן צריכים ללכת למקום שלהם, וראש הממשלה ימשיך להוביל. אנחנו עוברים עכשיו למיכל גרצי. איתנו? שלום. וגם עינאו על אליהו זעירון. מה שלומכם, חברים? בסדר גמור. אנחנו מדברים איתכם על פרויקט שנוסד בשיתוף המשרד להשכלה גבוהה ומשלימה, וגם משרד הבריאות ופיקוד העורף, ובעצם אתם יוצאים להתנדב ולסייע לאנשי הרפואה, שעומלים 24/7 כדי לסייע לכל אזרחי מדינת ישראל, ואתם שומרים על הילדים שלהם, נכון? נכון. ספרו לנו. אז אנחנו בעצם משנת שירות של הנוער העובד והלומד, אנחנו מדריכים באזור גוש דן, ועכשיו בתקופת הסגר אנחנו מפעילים קייטנה לילדי רופאים בבית חולים שיבא, לא רק רופאים, כל העובדים של בית החולים. ומה אתם עושים? אתם מפעילים אותם? מה אתם עושים איתם בשעות היום? כל זוג של ילדים משנת שירות, בעצם מדריך קפסולה של 8 ילדים, ואנחנו בעצם עושים לנו המון פעילויות. נגיד השבוע היה שבוע מסביב לעולם, וכל יום למדנו על מדינה, ולמדנו על המנהגים שלה, וכזה קצת על השפה שלה. תגידו, מה אומרים לכם ההורים שלהם, אנשי הרפואה, באמת על העזרה הגדולה שאתם מסייעים להם? הם שמחים. הילדים חוזרים לפגוש אותם בשער עם חיוך, והם מחייכים מאוד בחזרה ההורים, ונראה שהם שמחים שטוב לילדים שלהם, ושיש להם מקום טוב להיות בו בזמן שהם עובדים. ומה אתם רוצים להגיד, חבר'ה, בגילכם, שאנחנו שומעים שבקאי, בתקופה הזאת של הסגר, ומסגרת לימודים לא שגרתית, ככה, מסתובבים בחוץ, או שעושים כבר קצת דברים פחות טובים, בוא נגיד ככה? שיש גם הרבה בני נוער שעושים הרבה דברים טובים, שתמיד אפשר לבוא ולהתנדב, ולא חסר מה לעשות. מדהים, חברים. עינאו, תגיד לנו איזה משהו, איזה אמירה של פיוס. אמירה של פיוס? תשמע, אתם עושים דברים מדהימים, אז כדאי שכולם ידעו מזה. כן, אני יכול להגיד שהפרויקט התחיל מהסגר הראשון, ו אפילו קיבלנו עוד הצטיינות מהנשיא. מדהים, כן. מדהים. חבר'ה, כל הכבוד לכם, ישר כוח, וכל הכבוד לכל העוסקים במלאכה, ותודה על זה שאתם מסייעים להם, והם כמובן למען הציבור הישראלי כל הזמן, אנשי הרפואה, צוותי הרפואה. תודה, מיכל גרץ ועינאו אליהו זעירון. הנוער עובד והלומד, צריך לומר, שנת שירות. תודה, חברים. תודה רבה. אודי. הגענו לסיום. אוקיי. נגיד איזה, אתה יודע, כאילו, ראיתי כתבה, ראיתי איזה כתבה על נוער, הם לא נוער, הם קצת אחרי, אבל בכל זאת, חבר'ה צעירים, שעושים בתקופה הזאת דברים לא טובים, גם ברשתות חברתיות יש שיח אלים, גם מהצד של מבוגרים, אבל
גם מהצד של הצעירים. בסופו של דבר, בנוער ייבחן עם בישראל. אנחנו כן. מכירים את האמרה, וכמו שאמרנו קודם, הנוער הוא כמובן, הנוער שלנו בעם ישראל הוא מדהים, זו אחת הדוגמאות. אני יכול להגיד לך על המון המון קייטנות שיש, לא רק לצוותים הרפואיים, גם לאנשי החינוך בכל מיני מקומות. זה מרגש, זה משמח, ויש עתיד טוב לעם ישראל. מועדין השמחה, תודה רבה שהגעת. תודה. אנחנו סיימנו להיום, נהיה כאן גם מחר בזמן כנסת בשעה 16:00, אחרינו עודד מנשה, כאן בסוכה של ערוץ 20.